היום אני הולך להראות לכם מה הצעדים הראשונים שאדם שרוצה להצטרף אמור לעשות. אוקיי? אני אעשה לכם ממש תקציר של כל הצעדים הראשונים. בעצם יש 4 צעדים עיקריים, שהראשון הוא הרשמה, וזה בחירת המסלול שהוא רוצה להירשם בו. לאחר מכן לרכוש לקוחות, אוקיי? לרכוש בידים ולפרסם הודעה, ובואו נתחיל להסביר כל אחד מהם. קודם כל מה שהוא בודק זה אם הוא הגיע לעמוד ההרשמה של האדם שהפנה אותו, אוקיי? אז כאן הוא רואה את היוזרניים, את השם משתמש של האדם שהפנה אותו, אוקיי? ברגע שהוא רואה שבאמת זה האדם שהפנה אותו, אז הוא מצטרף. לכן קודם כל הוא לוחץ על הכפתור Join, וברגע שהוא לוחץ על כפתור Join, הוא מגיע לעמוד שכאן הוא יכול לבחור באיזה מסלול הוא רוצה להצטרף. יש מסלול חינמי, ומעבר לכך יש 3 מסלולים בתשלום חודשי. יש מסלול סילבר, מסלול גולד ומסלול דיימונד, שאני כמובן מאוד ממליץ תמיד להירשם בדיימונד, כי יש המון בונוסים שיש במסלול דיימונד שאין באחרים. בסרטון אחר אני הולך ללמד אתכם איך בעצם להתאים את המסלול לרמה שאתם רוצים להיכנס מבחינת רכישת בידים ראשונית, אוקיי? אז ברגע שבחרתי איזשהו מסלול מסוים לפי הצרכים שלי, אני פשוט מסמן אותו ולוחץ על Continue. בעמוד הבא אני בוחר באיזה ארץ אני נמצא כרגע. ולוחץ על Continue. מצוין. אוקיי, בעמוד הזה אנחנו מתחילים למלא את הפרטים האישיים שלנו. כמו שאתם רואים, שם פרטי, שם משפחה, כתובת וכן הלאה. אז בואו נתחיל למלא את זה. כאן ברובליקה של הטלפון Country Code אנחנו רושמים 972, שזה בעצם הקידומת של ישראל. לאחר מכן, בטלפון Area Code, אם במידה ואתם שמים את הסלולרי שלכם, אז כמובן בלי ה-0, זאת אומרת אם אני באורנג' אז זה 54. לאחר מכן את הטלפון האישי שלכם. אימייל, חשוב מאוד שתרשמו את האימייל הנכון שלכם, כדי שלשם תוכלו לקבל את ההודעות של החברה. לאחר מכן, choose your username, אתם בוחרים שם משתמש שאתם רוצים שיהיה לכם, שעם השם משתמש הזה אתם תוכלו להיכנס לתוך המערכת הניהול שלכם, לבק אופיס. לבחור סיסמה שאיתה תוכלו גם להיכנס למערכת הניהול בנוסף לשם משתמש. ברובריקה של ה-display name זה בעצם לאנשים שירצו גם למכור מוצרים משלהם בתוך המערכת של Zik Rewards, אז כיצד אתם רוצים שהחנות שלכם תיקרא. אוקיי, והרובריקה האחרונה היא מאוד חשובה, שכאן אתם רושמים את השם שאתם רוצים שיהיה על גבי הצ'ק שהחברה תשלח לכם כדי לקבל את הרווחים. ובסוף המילוי של הדף לחצו על Continue. אוקיי, העמוד הבא בעצם מראה לכם את כל הפרטים שאתם הכנסתם ברישום עצמו, כדי לראות אם יש לכם טעויות או לא. במידה ויש לכם טעויות, אתם פשוט לוחצים על Return to make corrections, ואתם חוזרים לעמוד הקודם כדי לתקן את מה שצריכים לתקן. במידה והכל בסדר, פשוט תלחצו על Continue to payment page. כמובן שבמידה ובחרתם את המסלול החינמי, אתם לא תצטרכו לשלם. במידה ואתם בחרתם במסלול שהוא בתשלום, האתר נותן לכם 3 אופציות כיצד לשלם. רוב האנשים משלמים דרך כרטיס אשראי, ואז אתם בוחרים את הבחירה הראשונה, Pay with Credit Card. והוא מביא אתכם לעמוד שאתם מתחילים להכניס את הפרטי כרטיס אשראי שלכם.
לאחר שאתם ממלאים את כל פרטי כרטיסי האשראי, אתם לוחצים על Continue, ובמידה ואין איזושהי בעיה עם כרטיסי האשראי שלכם, הוא פשוט יגיד לכם שהרישום שלכם יסתיים בהצלחה, ואתם יכולים להיכנס עם הפרטים שלכם לתוך המערכת הניהול. אוקיי, לאחר שנרשמנו בהתחלה, הצעד הבא הוא בעצם לרכוש לקוחות. אוקיי? למה לרכוש לקוחות? זה לא משהו שהחברה מכריחה אותנו לעשות, אך במידה ואנחנו לא רוצים לחכות שלקוחות יבואו דרך הלינקים שלנו וירשמו, אנחנו בעצם יכולים לקנות, החברה יצרה סוג של בקאפ, סוג של כיבוי, שבעצם היא עוזרת לך לא להישאר בלי לקוחות ולהמשיך להיות מתוגמל על זה שאנחנו מוסרים בידים ללקוחות. והחברה בעצם מציעה לנו לרכוש חבילה של 5 לקוחות בסך של $10, ולהם נוכל למסור את הבידים שעל הפעולה הזאת אנחנו בעצם מתוגמלים. אוקיי? אז בואו ניכנס לתוך הבק אופיס שלנו. אנחנו מגיעים לדף הבית, לוחצים על לוגין, רושמים פה את הפרטים, את השם משתמש ואת הסיסמה שבחרנו, ולוחצים על לוגין. אוקיי, ברגע שאנחנו נכנסים למערכת הניהול שלנו, לבק אופיס, אנחנו נראה הודעה מהחברה, You are currently not qualified for cash reward. זה בעצם אומר שכרגע אנחנו עדיין לא זכאים לרווחים היומיים של זיק ריוורדס. מה שאנחנו קודם כל צריכים לעשות, אנחנו צריכים להשיג לקוחות. אוקיי, החברה לא מכריחה אותנו לרכוש את הלקוחות מהחברה עצמה. לחברה עצמה יש רשימה מאוד גדולה של לקוחות פוטנציאליים שהיא יכולה להסמיך לקוחות אלינו. אוקיי? בעלות מסוימת. אנחנו יכולים גם להביא לקוחות בעצמנו דרך הלינקים שאנחנו מפרסמים וכן הלאה, דרך חברים שאנחנו שולחים להם את האתר שלנו. אך במידה ואנחנו נתקעים בלי לקוחות, החברה יצרה בקאפ, סוג של גיבוי, שאנחנו יכולים לקנות 5 לקוחות בעלות של $10, ובכך אנחנו בעצם מורידים את הדאגה מהראש שלנו, אם יש לנו לקוחות או אין. מה שאנחנו עושים, אנחנו יורדים למטה ואנחנו לוחצים על Give free bids. אוקיי, ובאמצע העמוד אנחנו נראה שורה שבה כתוב 5 customers co-op, זה בעצם השם של החבילת הלקוחות שהחברה נותנת לנו את האפשרות לקנות אותה, ואנחנו לוחצים על Click Here כדי לרכוש את הלקוחות האלו. לאחר מכן, בעמוד הבא אנחנו לוחצים עוד פעם על Click Here. יפה. כאן יש בעצם את הפרטים על כל העניין של הלקוחות שאנחנו יכולים לרכוש. המחיר של 5 לקוחות ראשונים זה $10. אוקיי? מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט יורדים למטה, ואנחנו מתחילים למלא את הפרטים של הכרטיס אשראי שלנו. אוקיי? ובסופו של המילוי עצמו, אנחנו נלחץ על Finish כדי לעשות את הרכישה עצמה. אוקיי. לאחר שאנחנו רוכשים את הלקוחות, אנחנו נחזור לבק אופיס שלנו. לאחר שרכשנו את הלקוחות, ואנחנו יכולים בעצם למסור להם את הבידים, מה שאנחנו צריכים לעשות בעצם לרכוש רמה מסוימת של בידים, שנוכל למסור את זה ללקוחות. כדי לרכוש את הרכישה הראשונית של הבידים, אנחנו נרד למטה, ואנחנו נלחץ על Purchase VIP Bids. וברגע שאנחנו לוחצים, אנחנו מגיעים לעמוד שאנחנו נוכל לרשום לו כמה בידים אנחנו רוצים לקנות. המינימום של הרכישה זה $10, המקסימום של הרכישה זה $1,500 בפעם אחת. מה זאת אומרת? שבמידה ואני רוצה כן לרכוש יותר מ-1,500, בוא נגיד 2,000, אני אצטרך לעשות רכישה של קודם כל 1,500, ולאחר מכן רכישה של עוד 500 בידים נוספים. בוא נאמר שאני רוצה להתחיל עם 1,000 בידים, אני רושם לו כאן 1,000, לוחץ על Next. אוקיי? אני לוחץ כאן Next. שוב, הוא שואל אותי איך אני רוצה לשלם תמורת ה-1,000 בידים האלה. כמובן שאני אבחר עם כרטיס אשראי. ולאחר מכן אני מתחיל למלא שוב את הפרטי כרטיס אשראי שלי כדי ליצור לי את הקרן בידים הראשונית שלי. אוקיי? לאחר שאני ממלא את הכל, אני לוחץ על Finish, ובכך אני בעצם יוצר את הקרן הראשונית שלי שעליה אני אתחיל לקבל רווח יומיומי מצטבר. אוקיי חברים, דבר מאוד חשוב, אחרי שרכשתי את הבידים ורכשתי את הלקוחות, אני בכלל לא צריך לדאוג לפעולה עצמה של מסירת הבידים ללקוחות שלי. החברה עושה את זה בצורה אוטומטית, אני לא צריך לדאוג על זה ברמת הפעולה היומיומית. והדבר האחרון שמה שאני צריך לעשות לפי השלבים זה לפרסם את המודעה.
עכשיו בואו נחזור נעשה סיכום של כל הצעדים הראשונים שהמפרסם המתחיל אמור לעשות. דבר ראשון זה הרשמה בבחירת המסלול שמתאים לו, לאחר מכן כניסה לתוך ה-Back Office, לתוך המערכת הניהול ורכישת הלקוחות, רכישת 5 לקוחות ב$10 שהחברה מציעה לנו. לאחר שעשינו את זה, רכישה של הבידים שאותם אנחנו רוצים למסור ולקבל על המסירה עצמה רווחים. והצעד הרביעי, שזה בעצם הפרסום המודעה, שזה הפעולה שאנחנו צריכים לעשות כל יום כדי להיות זכאים לרווחים. מי שעדיין לא יודע כיצד מפרסמים את המודעה, לכו לסרטוני הדרכה באתר zeekrewards.co.il. יש שם סרטון שמפרט בצורה מאוד מדויקת ומפורטת כיצד עושים את הפעולה הפשוטה הזאת. אוקיי חברים, זה בעצם מה שצריך לעשות ברגע שנרשמים. אני מאחל לכם שיהיה לכם אחלה יום ושיהיה לכם בהצלחה.